לפני כמה חודשים שהייתה מלחמה, אז המחבלים יצאו מהמנהרות ישר לבתים, ונורא נבהלנו ופחדנו. אצלנו בבית המחבלים איתנו, ישנים באותה מיטה, הם אפילו חמודים. אז איך אפשר להיזכר שמגיל 6 עד גיל 16 נאנסתי מאבא שלי ואח שלי וסבא שלי, שהם היו המחבלים בתוך הבית, לדעת שהם מחבלים בכלל? השוואת תוקף מיני למחבל אינה הגזמה של הפגיעה איתה מתמודדים משעברו תקיפה מינית. האם ניתן להעלות על הדעת שמחבלים לא יענשו על מעשיהם כי חלף זמן רב מאירוע חבלה? ניצה ונפגעות ונפגעי עבירות מין נוספים אינם יכולים להגיש תלונה במשטרה בשל חוק ההתיישנות. כשהבחירות לכנסת בפתח ועדויותיהן בידן, הן יצאו לרחוב בדרישה לבטל את חוק ההתיישנות. פנתה אל עורכת דין מאוד מוכרת בחוגים הפמיניסטיים והציעה לי ייעוץ והכוונה ותמיכה. יש לנו קייסי, אמרה, אבל יש לנו גם התיישנות. את חייבת להחליט עכשיו, את חייבת לגייס את הכסף עכשיו, ולא היה לי. ולא היה לי איך לגייס, ושם זה נגמר. אמרתי לו שאני אלך למשטרה ואומר להורים שלי. אז הוא אמר לי, תוך שהוא מוריד את הקונדום, שכדאי לשמור את זה בינינו, כי אף אחד לא יאמין לי. הוא יגיד שאני משוגע, ואם יצריך, הוא גם ימליץ לאשפז אותי. לקח לי 7 שנים לספר את זה למישהו. רק שנה אחר כך גם הצלחתי בכלל לספר את זה לאנשים הקרובים אליי. העניין הוא שהמון אנשים לא יכולים ללכת להתלונן, אין להם שום אפשרות, בגלל שבאמת עברו כל כך הרבה שנים, וחוק ההתיישנות, אפילו החדש והמוערך יותר, לא כולל אותם בפנים. חוק ההתיישנות קובע כי על עבירות מין חלה ההתיישנות לאחר 10 שנים מיום ביצוע העבירה. על פגיעות שהתרחשו בילדות, נספרת ההתיישנות החל מגיל 18. ואם הפגיעה נעשתה בתוך המשפחה, ההתיישנות תחול רק בגיל 38. לפני שבועיים קיבלתי תשובה מחרידה מהמשנה לפרקליט המדינה, שהוא החליט לא להתערב בהחלטת הפרקליטות וסגר את התיק. במכתבו הוא מציין שאכן הנידון הודה במעשיו, שבמשך השנים נשכחו מליבה של ביתי, והנידון התחרט והקים משפחה היום. הנידון לא התחרט מעולם. המזל שהיה לי הוא שקורבן אחר של האדם שתקף אותי הגיש בזמן תלונה במשטרה. אילולא הגיש, ייתכן שהיו עוברות די שנים כדי שהעבירות של רוצח הנפשות הנתעב היו הופכות לנחלת העבר. מתיישנות. 5 שעות של עדות במשטרה שהחזירו אותי לאותן 3 שנים רעות, לאותה ילדות שנגזלה, היו יורדות לטמיון. אתם ראשי מפלגות וחברי כנסת שמרשים לעצמם להנהיג תוך כדי התעלמות מעוול כל כך גדול, מדוע לא שומעים את קולכם? האם בהתעלמות שלכם מאלימות מינית, מה שאתם מנסים לומר זה שבציבור אליו אתם פונים אין נפגעות ונפגעים? אין שורדות ושורדים? האם מי שמגיע לעצרת הזאת הוא כל כך שקוף בעיניכם? האם לא אליו מיועדים הקמפיינים שאתם מריצים במאמצים רבים כל כך? מקבלי ההחלטות לא מקבלים את הנושא. חלקם, יש להניח, עסוקים בתכנון חיסול מחבלים מעבר לגבול. אך אלו כלל לא מחבלים שניצה וחברותיה הצביעו עליהם כמי שמפעילים נגדן את הטרור. קבוצת 42 ממשיכה להוביל את המאבק לשינוי החוק והבאת צדק לנפגעי ונפגעות עבירות מין. על צדק אין התיישנות, אבל כנראה שהוא לא פופולרי במדינה הזאת. ואני ואתן ואתם כאן כדי לומר, יש עניין לציבור. הציבור מעוניין בעשיית צדק. לא נסכים!